שלומי, שלומי, כאן, כאן, תגיע, תגיע איפה אתה? איפה אני? כל הארץ פקקים, איפה אני? אבי, תכיר חדווה, אשתי? או, סוף סוף פוגשים אותך. מהים מאוד. חשבתי כבר לא תגיעו. אחי, נכנסתי עכשיו לפקק, אתה לא מבין. במקום להפעיל את הווייז. כן, חדווה, במקום להפעיל את הווייז. הווייז לוקח לי את כל הבטריה. אתה מבין? הוא צריך בטריה. עמדנו עכשיו ארבע שעות בצומת גולן כדי שתוכל לשחק האנגרי ברדס. אני בודק גם אלי מהעבודה, לידיעתך. שלומי, אתה מובטל. אני בין עבודות. אתה שש שנים בין עבודות. את רוצה לעשות סצנה? את רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? שלומי, שלומי, תירגע, מותק. למה לריב? אתם עייפים מהפקקים, אתם עצבנים. בוא תאכל משהו, תירגע, אוקיי? אוקיי. נותנים לך שיפוד, מותק. סליחה? שיפוד, מותק. עכשיו יוצא. אתה לא רציני איתי. מה זה? שלומי, נשמה טה זה עוף? זה לא עוף. בוא עשית לי התקף לב עכשיו. תגיד לי, אתה נורמלי? שאני אשים לך עכשיו עוף על המנגל? כן, אה? תכירי, אבי עם השטויות שלו. אז מה זה? זה פרגית כפרה. אתה צוחק איתי? לא אחי, פרגית, באימא שלי. נו מה זה פרגית? ציפור? אשתי פרגית! אוי ואבוי. בולט אתה לא נורמלי. אוי ואבוי בפדיחה. ויש תפקס. סלומי כפרה אני מתנצל, אני חשבתי טליפור! מה טליפור? וכמו שאני אבוא אני אשים לך אנדריקות מול הפרצוף עכשיו. אני יודע, אני יודע, אני שומע. זה בתום לב, זה בתום לב, חדווה. את בסדר? את בסדר מוטר? היא בסדר, היא בסדר. את בסדר מה אמי? אני לא יכולה עם הריח. אה? הריח זה דודה מיליאר. זה לא דודה מרים. בוא בוא במיריום. אני מריחה אותה. ממי, זה לא דודה מרים, אין סיכוי. לא יודע, אין שמות על השקית. תעיף את השקית כבר. אהבתי, אהבתי. אני הולכת. מה? שלומי, אני הולכת, אני לא נשאר כאן. ממי, זה בסדר, הנה הוא התנצל. חדווה, אני מתנצל, כפרה. אני הולכת עכשיו, אתה בא או לא? את נורמלית? אני לא חוזר בפרקים עכשיו. אתה בא או לא? לא, אני לא בא. את רוצה לעשות סצנה? את רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? הלכתי, ביי. חדווה! חדווה! יו אחי, אני מצטער. עזוב! רבתם בגללי. עזוב! זה לא רק בגללך. זה הרבה זמן ככה. אל תתחתן, אבי. לא, איזה... מי תרצה אותי? כן. לשים לך קצת פרגיט, אחי? שים לי קצת בפיתה.